דין הגמרא, מסכת תענית, דף כ"ו. כזה שאמר, סעודה מפסקת, זה סעודה שאוכלים לפני כניסת הצום, תשעה באב, אסור לאכול בבשר, אסור ששמע יין, זה דברים שמחמחים את האדם. זה שייך בחודש שנים כולם, שנה הזאת לא שייך. חד שעה באב יום שבת. יום שבת אוכל ושותה לשמח את החג. זה שבת. ישמחו מלכותך. שוב לשבת הוא קורא עונג. בקראת השבת עונג. לא עומד זה בפני המצווה הגדולה הזאת. לכן, אפילו בשבת מפסקת שאוכל לפני הצום, אתה לאכול בשר, לשות יין, כרגיל. כמו כל השבתות כולם. ואסור להימנע, אם נמנע במטרה בשישי תשעה באב, יש לו עוון. אבל זה שבת, שום דבר לא נעשה ביום אחד בשבת. גם כן מותר ללמוד תורה, כי בשאר ימים, כשחל תשעה באב באמצע השבוע, אז בערב שבת, בערב תשעה באב, כמה פוסקים אומרים לא כדאי ללמוד תורה, מהצהריים ומעלה. למה? אדם כשהוא לומד, נכנס מחשבות של תורה בלבו. בלילה אומר ערב דברי תורה, תשעה באב אסור ללמוד תורה, פקודי השם ישרים, שמח אלף. לכן, זה שאר הימים. שנה אין דבר הזה. למה? כיוון שחג שבת, כל השבת כולו רצוף עונג ושמחה. מותר ללמוד תורה, מותר הכל. אין באותם דינים. עוד דבר, כל שנה שחל, תשעה באב, אמצע השבוע, יום שלישי, חמישי, כל אותו שבוע, אסור להסתפר מהדין. זה כתוב במשנה, אסור להסתפר, אסור ללבוש בגדים מכובסים, רק בגדים שהיו עליו, בגדים מכובסים אסור. כל זה היה בכל תשעה באב באמצע השבוע. השנה חל בשבת. לכן כל השבוע מותר. אין עוד שבוע אחד תשעה באב. לכן כל השבוע כולו מותר. כל השנים שחל תשעה באב באמצע השבוע, אסור להתרחץ מים חמים בכל השבוע ההוא, ויש מחמירים מראש חודש. השנה לא צריך לחוש. מותר להסתפר, מותר לחפש בגדים, מותר ללבוש בגדים מכובסים, מותר להתרחץ. אין הדינים החמורים ההם, ואני שאין לנו דין שבוע תשעה באב. כמו שחם יום שבת, אז כל השבוע מותר. כך פסק מרן. יש מחמירים, אבל זהו הדין. הדין מותר. אכילת בשר, מיום ראש חודש, לא אוכלים בשר במות החול. נכון שאמרתי שמצד הדין רק סעודה מפסקת, אבל מנהג ישראל כשראים בשביל לטפל על בית המקדש, לכן כל שבוע כולו לא אוכלים בשר. ואדם שהוא חולה וצריך לאכול בשר, שוחט עוף תנגול או תנגולת ובשל. זה הבשר שמותר לו. למה? תנגול לא קרב על המזבח. ומצא לנו, כמובן עוף, תרגול, תרגולת, אין דבר כזה. כמו שהוא לא קרא את המזבח, יותר קל. דברים אחרים אסור. לכן, מנהג ישראל, קודש הם. כותב מרן, מי שעובר על המנהג הזה, שכן הוא נחש. דבר חמור, צריך לטפל על ירושלים. כל המטפל על ירושלים
זוכה לראות את שמחתה של ירושלים, שמחות ירושלים, גילו בה כל אוהביה, שישו אותה מסוס, כולם מדברים עליה. לכן צריך לנהוג באבלות שלא אוכלים בשר כל השבוע. אישה שהיא בהיריון או אישה שהיא מנקת ויפגע בה מתוך הבשר, מותר לה לאכול בשר. זה כבר שזה מנהג. לגבי חולי, לגבי מעברת, מנקה, וגזרו החכמים. לכן יכולה לאכול. ילדים קטנים, פחותים, בבי בעל מצווה, מותר לתת להם בשר. אם אפשר, עוף. כמו שאמרתי, תרנגול, זה לא קרה רק גבי המזבח. שואלים תרנגול נותן לפעמים שבכל דבר צריך לחנך את הילדים הקטנים. כל קטן שהגיע לחינוך 8-9 שנים, הוא מבין. לא אחר, אסור לתת לו דבר שהוא אסור. אבל זה לא אסור. זה מנהג. כמו שזה מנהג, מותר לתת לו. רק יותר טוב, לא ייתן לו בשר בהמה, ייתן לו בשר של עוף. זה גם כן, יותר כולה. וכן, מעוברת או מניקה, כדאי לשחק להם עוף, לאכול, זה מותר. למה אין להם כוח? הם צריכים כוחות. מעוברת או מניקה, בשביל לתת כוח של הילד, היא תזונה לילד. מה אוכל העובר במעי אמו? ומה שאוכלת האמא שלו. מה אוכלת? המזון הוא חוטף ואוכל. אין הדבר אחר, לא אוכל. כן, יחלש. עובר מעי אמו. גם בנקת, שיהיה לה חלב. מאיפה יהיה לה חלב? אם לא אוכלת דברים כאלה שמביאים חלב. שיחל מזון, שיש בו שומן, שחוזה, יהיה לה חלב. לכן, מעברת ומניקה, מותר להם לאכול בשר שבוע הזה. רק אמרנו יותר טוב, שיעשו רק בשר של עוף, לא בשר של בהמה. אישה, שהיא בתוך זמן הבסת שלה, היא מגישה חולשה, שפעה דמים, היא מגישה חולשה. מותר לאכול בשר בשבוע הזה. לא אסרו רק בני אדם בריאים. אדם חולים, לא גזרו חכמים. איך זה מותר? כמו שאמרנו, כן, אדם פחות בר מצווה, ילד קטן, פחות בר מצווה, לא גזרו בו חכמים. בפרט הדורות שלנו חלשים. יש בגמרא, למשל בכיפור, לפני שנה, לפני שיהיה בר מצווה, חייב לטענות כל היום כולו להשלים. כתבו הפוסקים בימינו לא כך. למה? לומדים תורה, תושייה, מתש את כוחו של האדם, וגם הדורות נחלשו. לכן, לא שם בכלל כל היום, אלא שם כמה שעות, לא יותר. כפי כוחו, אם הוא יותר גבור, עד הצהריים, כן, למה? אומרים הפוסקים הדורות שלנו נחלשו. שמה זה דין, אומרים את הרוץ הזה. כל שכן דבר שהוא מנהג, כמו אכילת בשר, להקל, כיוון שהדורות נחלשו. לכן מותר לאכול לתת בשר לתינוקות, לכל שהוא פחות בר מצווה. מותר לו לאכול. יהיה בר מצווה, כמו אנשים גדולים, כמו שכולם לא אוכלים, גם הוא לא יאכל. כמו כולם. מעברת ומניקה אמרנו שמותרת לאכול בשר. כל הדברים האלה, במי החול. בשבת אסור להימנע מאכילת בשר. מראי אבלות בשבת אסור. ברכת השם מתעשיר זו שבת. ויברך אלוהים וקדש אותו. ולא יוסיף עשר אומה, וכאן שאין אבלות בשבת. זה לא עשו שום אבל. עוד שבת כמו כל השבתות.
היו איזה מקומות שנוהגים ביום שבת הזה, קוראים אותו שבת חזון. כהפטרה, חזון ישעיהו בן עמוס. שבת חזון, לא לובשים בגדים של שבת. לובשים בגדים של החול. כל הפוסקים יצאו לזה נגד בתקפות. בעצות השכינז היו נוהגים עומרה הזאת. לא לבוש בגדי שבת. ועל זה צעק עליהם שיבת הרדבז, רבי דוד בזברת. איך מה יענו על הפסוק? וקלוש השם מכובד, אם תשב בשבת הכליך, והקלת על שבת העונג, וקלוש השם מכובד. שואלת הגמרא, שבת קופית גימל, מה זה מכובד? בני מכבד אותי, אלה הבגדים של האדם, שמכבדים את האדם. חייב לבוש בגדים מיוחדים בשבת, לא כמו בגדים של חול. לכן, איך לעבור על הדין הזה בשביל שזה שובר חזון? בדין דברים מלבם, יש להם מקומות גם כן, היו נוהגים לקרוא את ההפטרה במנגינה של איכה, לא מנגינה רגילה של נביאים, אלא מנגינה של קינה. גם כי עזייס הוא נגד, זה כולם, יום שבת, כמו כל השבתות, עולה החזן ואומר, מתפלל, מתפלל בנעימה, כמו מלכי השרת, כולם, כולם כאחד, עונים בהמה ויום בהירה, הכל בנעימה. כן, גם כן תפילה, לא עושים שום שינוי, כמו כל השבתות, בנעימה, כך שבת הזה של חזון, שום דבר של אבלות לא מראים בשבת.